כל הסיפור. לא מתיישב. תקום אחר כך. איפה? על השריר של הטיפו. כן. זה השם המקצועי שלו. בוודאי, בלטינית בכלל. לטינית הונגרית. מה אתה עושה את זה? אתה יכול. אין בעיה, אין בעיה שתיגע בזה. אלי, תעשה קצת לסבא לשבת לקום. סבא עוד לא ישב וקם. לקום. אני אמרתי סבא, הוא שמע ברקום. זה מדהים. הילד בן שנה חבר מפעיל 4 מבוגרים בלי... תעשו אותה לראות את זה. היי, אלי, כל הכבוד. הוא מציע עכשיו את הטיסו. הוא עושה אנה טיסו. אנה טיסו. אמרתי אנה, אני הולך לאוטו. כאילו... אל תגיד את דברים שאת לא מוכנה לעמוד מאחוריהם. הילד גאון. הבעיה היא שהילד גאון. תעזור לו לעלות יפה. זה כל הזמן פועל? לא. אלי, הוא הולך. בוא תביא את האוטו לסבא. בוא תעלה. הפוך. נכון, אתה הולך אותה. בוא תרד. חונה במקביל. בוא תרד. הנה, יופי. לא ככה. יולי עם הרגל השנייה, צד שני. בוא, תעמוד. צד שני. תירד. לא. אבא, הוא לא מבין למה no. ביי. יהלי. שיתחיל את העלייה שלו מהצד השני. אם יותר נוח לו לפתוח עם רגל ימין, שיעלה משמאל. פה? מה אתה רואה פה? שאתה רואה את האור הזה? כן, גם פה יש אור, נכון? נכון? כן, גם שם. נכון.